לשימוע. לא שמעתי בית ספר אחד הוזמן לשימוע מהיישוב היהודי. מה, יש לכם מדיניות אחרת לחברה הערבית? אתם צועדים כנגד המדינה, אתם מסיתים את כל הרכבים. את אל תפריעי. אתה אל תשתוק. אל תפריעי. אתה אל תדבר איתך. חוצפנית, אל תפריעי. אתה אל תדבר איתך. אל תפריעי. אני אדבר לך ככה. אני בתור שלי לדבר. תשתיקי ואל תפריעי לי. אל תפריעי לי, תשתיקי. זה מהסיעה שלך, תשתיק אותה. אני מופתעת שבכלל. תשתיק אותה, היא מדברת לא בזמן שלה. לא היא ולא אף אחד אחר ישתיק אותנו. אנחנו נגיד את מה שאנחנו רוצים. על אפו ועל חמתו של כל אחד. זה בית המחוקקים, נבחרנו לזה. חובתנו וזכותנו. זה לא סיעת ישראל ביתנו כאן. הסתיים ב-66. מה את עושה? שוגעת. המשנון היה. אדוני היושב ראש, זה אומר הכל. חבל שהיא בסיעתך.